שלום. אני מקווה שאתם שומעים אותי טוב. היו תלונות על סאונד חלש. עוד לא פתרתי את זה. אני ממשיכה ככה בינתיים. אני מקווה שנסתדר עם זה. טוב, אז היום אני רוצה לדבר מתוך החיבור שלי לכל שישנו. ולהעביר את המסר שאני מקבלת. אז הדבר שאני רוצה לדבר עליו הוא המגע שיש לנו עם החיים. המגע שיש לנו עם החיים הוא מאוד מאוד לא נעים. הוא צורם, הוא כואב, הוא כרוך באכזבה, בגירוד, בגירוי, כמעט באלרגיה. יש לנו, מתפתחת בנו איזושהי אלרגיה לחיים, לכוחות החיים, לאור, לאוויר, לעולם שבחוץ. לקשרים חברתיים, לתקשורת, לדברים שאנחנו צריכים לעשות. מתפתחת איזושהי מנעות והסתגרות פנימה. לא שבבית מצפה לנו איזה משהו מעניין, אבל החוץ הפך להיות מקום מאוד מעיין. גם מבחינה לכאורה אובייקטיבית, כלי התקשורת או העולם עצמו בעצם ניגל מאיתנו ורואה בנו סוג של סיכון או מחלה. אנחנו מחויבות לצאת עם מסכות מהבית ולשלוח הצהרות בריאות, להתחסן, לעשות כל מיני פעולות שבעצם מגינות עלינו או על הזולת מפני מחלה, והמחלה היא כאילו אנחנו המפיצים שלה. אז זה דבר אחד. ובעקבות זה עוד הרבה מאוד דברים אחרים, עוד הרבה אמנויות אחרות נוצרות, ובעיקר חוסר אמון. אנחנו לא מרגישים בטוחים ובטוחות בעולם, אנחנו לא מרגישות בטוחות לצאת אליו החוצה, להיות מי שאנחנו, מה מותר, מה אסור, אפילו הדברים הכי אלמנטריים כמו להתחבק, או לדבר בגילוי לב, או לפתח איזושהי אינטימיות, עם חברה או חבר, הפך להיות משהו מרתיע לפעמים. ומה שנשאר לנו זה בעצם bits and pieces of what we had. זאת אומרת, הקשרים שהיו לנו קודם הם מה שנשאר, וליצור קשרים חדשים הפך להיות משהו מאוד, מאוד מורכב וכמעט בלתי מושג. ואני רוצה לדבר על המגע הזה עם החיים. יש צריך להפוך אותו למשהו אחר. הדבר שאנחנו רוצים שיהיה, המגע שאנחנו רוצות ורוצים שיהיה לנו בחיים, הוא מגע נעים ועדין ושמח וקל, ושאנחנו נוכל להתהלך בעולם ובצורה שלנו, בין אם זה באנונימיות ובין אם זה בתוך קהילה, בתקשורת, לדבר עם אנשים אחרים, להרגיש בסך הכל בנוח. אני יודעת שזה עניין מורכב, כי הרבה מאיתנו לא מרגישים בנוח עם הצורה שקיבלנו, או שבלי שום קשר לצורה, עם דברים אחרים, אם אנחנו אומרים דברים ומתחרטים עליהם, אנחנו מרגישים סתומים, אנחנו מפחדים להיכשל. בקיצור, יש עוד דברים שכבר היו קודם, אבל מה שבטוח, סליחה שאני לא מסתכלת לכם בעיניים, פשוט יש לי נטייה לדבר על עצמי במראה מלא פעמים, ואז זה מוציא אותי מפוקוס, כי אני מתעסקת בניואנסים חיצוניים ולא במסר הפנימי. הערת צד, ברשותכם. אז אני אחזור רגע למגע שלנו עם החיים. שאמרתי שאנחנו מפתחות אליו אלרגיה ואנחנו רוצות לרפא אותה, והשאלה היא איך. ובאמת שאני לא יודעת איך. אני רק רוצה לסמן איזה משהו, ולהסתכל בצורה אינטואיטיבית על הדבר הזה, ולנסות להבין איך נרפאים מאלרגיה. עכשיו, אלרגיה הרבה פעמים היא באמת איזה מין סוג של, כאילו הגוף מגיב נורא נורא מהר למשהו שבא לו לא טוב. זה יכול לבוא בפריחות, בפסוריאזיס, בהקאות, במחלות מעיים, במיגרנות. זה בגוף, ובנפש זה יכול לבוא בהתבודדויות, בהסתגרויות, בדיכאון, בניסיון להימחק ולהיעלם, כל מיני דברים כאלה.
ואני חושבת שזו תופעה שהולכת וגדלה, אני לא המצאתי את זה, זה כתוב בכל מקום, וזה גם די ברור שזה קורה. זה גם בטח קורה במינונים יותר קטנים, גם לאנשים שהם מאושרים, או לאנשים שהם מרגישים בדרך כלל ממומשים ומסופקים. מגפה זה מגפה, זאת אומרת מגפה רגשית מגיעה לכל אחד, והאלרגיה מהחיים הפכה להיות מין משהו שממש מתפשט בלי שום הכרה, ואין שום חיסון נגדו, ואף אחד לא מדבר עליו יותר מדי, אבל זה ברור שזה מתפשט בכל מקום. אז מה עושים עם המגפה הזאת? זה הנושא שעלה לי, ואני מנסה לחשוב מה עושים. אני חושבת דבר אחד, לא צורכים חומרים מזיקים, כי כמו שהגוף אלרגי לדברים, אז גם הנשמה אלרגית לדברים, ויש תכנים עודפים שאנחנו מולעטים בהם, ועדיף פשוט לא לצרוך אותם בכלל, כדי לא ליצור חסימות רגשיות, ולפחד ולהימנע. כל מה שכרוך בדעת קהל, כלי תקשורת, כל החומרים החיצוניים שמכניסים אותנו למתח, אנחנו נסתדר ממש טוב בלעדיהם. אנחנו עדיין נדע מה התאריך ואיזה יום היום ואיפה אנחנו חיים, ולא חייבים לקרוא עיתונים ולא חייבים להקשיב לחדשות, וכל התכנים האלה הם תכנים מאוד מאוד קשוחים. אז דבר ראשון, לעשות איזשהו אנטי טוקסיק כזה, גמילה מכל החומרים שגורמים לנו להימנע. דבר שני, לחמם את מה שיש, זאת אומרת לטפח את הבית, לאכול יותר בבית, שהבית יהפוך להיות מקום נעים, וגם ללכת לפי האינטואיציה ולא לפי מה שאומרים לך לעשות. ובזה אני מתכוונת למשל לקשרים חברתיים ולפתיחת הלב בפני אנשים, להרגיש בנוח ולנסות גם להעיז אפילו להביא את עצמך כמו ילדה בכיתה א' שנכנסת לכיתה חדשה, לתנאים חדשים, מתחילה דרך חדשה, והיא רוצה להביא את עצמה ולהראות את עצמה וללמוד וללמד יחד עם החברות והחברים שלה. אנחנו צריכים ללמוד מחדש לעשות את זה, כאילו ללמוד יחסי חברות חדשים, ואין דבר יותר יפה ונעים מלפתוח את הלב ולדבר בכנות ולפנות לאנשים ולדבר איתם או לבקש מהם עזרה או סתם לפטפט וליצור את הדברים האלה, ליזום הזדמנויות לאהבה, ליזום הזדמנויות לקשר, להיות ביחד, להיות עם, זה דבר שהוא ממש חשוב בכל דרך שאפשר ליצור אותו. וזה, כשאני אומרת על להיות עם, אני מתכוונת לא רק עם עוד אנשים אחרים, אלא בעיקר עם עצמי, הרי עם מי בעיקר לא נעים לי בזמני הביניים שהם לא הרגעים הנעימים ביותר. עם עצמי תמיד חר לי, עם עצמי קשה לי לקום, ללכת, לעשות, להתלבש. כל הרגעים של הבן לבן הם רגעים מאוד מתישים וריקים, ושם בעיקר צריך לטפח תקשורת אוהבת עם עצמי, מכבדת, נעימה, לעודד את עצמי, לפרגן לעצמי, כמו חברה טובה שאת רוצה שתהיה שם בשבילך תמיד. אז כזאת, כל אחת וכל אחד לעצמו, להיות חברים טובים, חברה טובה שתמיד מרימה לך ותמיד בעדך, וכשאת נכשלת אז היא לא לועגת לך ולא יורדת עלייך ולא מבקרת אותך או אומרת לך היא צריכה לעשות אחרת. לא, מישהי שמקבלת אותך כמו שאת. יש מערכת יחסים כזאת, מערכת יחסים שהיא כולה אהבה והיא חוקית והיא בריאה והיא מבריאה והיא טובה מאוד. ברגע שאני מכוננת מערכת יחסים כזאת עם עצמי, אז באופן כללי כל השאר כבר מסתדר, וכל ההרגלים הרעים נושרים מאליהם. הרגלים הרעים, כמו שאמרתי, זה גם לצרוך חומרים מזיקים וגם להפיץ חומרים מזיקים, כי תודעת פחד זה דבר דו-כיווני.
באים תכנים קשוחים שנכנסים פנימה, מתערבלים לי במערכת ואני מקיאה אותם החוצה בכל מיני דרכים. אפילו אם אני בן אדם מדהים ורגיש וסובלני ועדי ואוהב, יכולה לצאת ממני מפלצת, אני יכולה להשפיל אנשים בפומבי, בקבוצות וואטסאפ, להגיד למישהו משהו מאוד מאוד לא נעים, ובככה אני בעצם מפיצה את המחלה הזאת. אז נדמה שביתר סט, בזכות המגפה של הקורונה, המגפה הפיזית לכאורה, מתעוררת אולי מגפה אחרת, או לפחות היא תמיד הייתה, אבל אנחנו עכשיו יותר ויותר מכירים בה ומבינים אותה, שזאת המגפה הרגשית, המחלה אחרת שאנחנו סובלים ממנה, שהיא מחלה הרבה יותר עמוקה ועתיקה, ואותה זאת הזדמנות ממש להפסיק, או לנסות לחנוק אותה, או להרעיב אותה, כדי שהנגיף הזה יעזוב לנו את הגוף, כדי שיהיה לנו יותר אמון בעצמנו ובבני אדם אחרים, ושנוכל לקבל את המציאות כפי שהיא, ושלא נרגיש שאנחנו כל הזמן מזבזפים ומזבזגים בין אור לחושך ובין נכון ללא נכון, מה אנחנו בחרנו לעשות, מה אנשים אחרים בחרו לעשות. זהו, אני מקווה שמה שאמרתי הייתה בו תועלת. אני ממשיכה לחשוב על הדברים, כמו תמיד. חייבת לומר שהסטודיו הפך להיות מקום שמציל אותי, ואני כל היום יושבת פה, וזאת הבועה שלי, שאם פעם הייתי באה נגיד רק לצייר, ומנצלת את השעתיים, שלוש, ארבע, שיש לי להגיע לפה, כדי להיות פונקציונלית, וליצור דברים שהם ספציפיים, אומנותיים, אז התקופה הזאת דחקה גם אותי למקום ש... היה בלתי נמנע שיגיע אליו, והנה אני כאן, שזה באמת המקום שמנסה לדבר את האומנות שלי במילים ובכתיבה, וכל האלמנט שדווקא קשור באמת יותר ליחסים, לתקשורת, לריפוי, וציור היא אחת מהדרכים, אבל לא רק דרכים שאני יכולה להעניק ולתת. אז כאן אני אסיים עכשיו, שולחת הרבה אהבה לכולם, ויום טוב ונעים. Bye.